טוב, אז באמת בה' בכסלו היה היום הפטירה של המהרש"א, זה כמו שסיפרת, הסיפור מאוד יפה הזה, ובואו נפגוש קצת את הדמות הזאת ונראה גם קצת את ההקדמות שהוא כתב לחידושים שלנו. אנחנו מכירים בעיקר את המהרש"א, מהחידושים שהוא כתב על ההלכות שבש"ס ועל האגדות שבש"ס. והיום ככה בואו ניכנס קצת, נצלול גם קצת לדמות הזאת, אבל בעיקר למה שהוא נותן לנו בהקדמה. מילה על ההקדמה לפני שניכנס לעומק העניין פה. הקדמות, לתנ"ך יש הקדמה? לא. לתנ"ך יש הקדמה? יש. הקדמה? מה זאת אומרת לתנ"ך עצמו יש הקדמה? אין הקדמה. למשנה יש הקדמה? רבי יהודה הנשיא לא טרח לכתוב הקדמה, אולי הוא כן, חשבת על זה, אולי הוא כן טרח לכתוב הקדמה. מה ההקדמה שהוא כתב? משפט אחד. לא. מה עושים בהקדמה? מה זה הקדמה? הקדמות. מתי כותבים את ההקדמה? מתי? מבחינת הזמן? כן, מבחינת הזמן. כותבים אותה אחרי שבן אדם כתב את הספר, כן? ספר שלם כתב, לא יודע מה, תבחרו ספר זה, בן אדם מתי כותב את ההקדמה שלו, אחרי שהוא מסיים לכתוב את הספר, אז עכשיו, טוב, אז זה הבנו. עכשיו, מה הוא כותב בהקדמה הזו? ספר שלם כתבת, מה נשאר זה? מה לא נכנס בספר שאתה כותב בהקדמה הזו? רקע לכתיבה. או, את הרקע לכתיבה, את המוטיבציה לכתיבה, אולי... הנושא, הרעיון שלך. סוף סוף גם הוא מבין מה הוא כתב, אז הוא מסכם. אתה אומר, הוא לא הבין את זה לפני. באמת, בסופו של דבר, תוך כדי כתיבה דברים, גם... הוא מחדד היום פתאום, הוא עצמו. פתאום עולים דברים חדשים, ואז, כן, אז ההקדמה זה בעצם, זה סיכום, שאתה יכול באמת מההקדמה להכיר ממנה את המחבר, את הנפש של המחבר של הספר, כן? מה עבר עליו שבגלל זה, מה המוטיבציה שלו, מה העניינים שלו, מה ההלך חשיבה שלו, וזה מאוד מאוד חשוב. עכשיו, לתנ"ך, כמו שאמרנו, אין הקדמה, למשנה, אולי אחרי שיש הקדמה, מה הקדמה? עת לעשות להשם, הפרו תורתך, נכון? אנחנו מכירים את שרבי יהודה הנשיא בעצם שואל את עצמו, לא צריכים הקדמה, כי היו כל כך ענקים, מול רבנו הקדוש, לא צריך הקדמה, כי בעצם המשנה זה מראה על הגדלות שלו. זהו. אני מלמד, כי כבר צריך להגדיל, מי הוא היה, וזה. אני חושב שאתה מאוד מאוד צודק, כי למה לתנ"ך אי אפשר לרשום הקדמה? בהקדמה אתה מביא את הנפש של הבן אדם שכתב, אתה שם את עצמך על השולחן כאילו בעוד יותר, כן? בתנ"ך מה תרשום? התנ"ך זה ספר שתופס את כל העולם. אתה לא יכול לרשום לו הקדמה. אי אפשר כאילו... טוב, אז באמת... אתה עושה לפני בראשית, מה? איך? כן. אז חשבתי אולי אני צריך לבדוק את זה, מי היה הראשון שכתב הקדמה מעולם ביהדות אצלנו? בדקת? לא בדקתי את זה, אבל אני חושב. ובין המפרשים? מפרשים, כל מי שכתב משהו שכתב לפני כן הקדמה. לשאילתות יש הקדמה? תבדוק. ראשי אין לו הקדמה. לרמב"ן יש לו. לרמב"ן יש, אבל לרמב"ן הוא כבר... לכוזרי אין הקדמה. כן? אני לא יודע אם לבן עזרא יש הקדמה, אני לא יודע, אבל אני חושב אולי הראשון שהמובהק זה הרמב"ם. לרמב"ם יש הקדמה, יש הרבה הקדמות, כן. אפילו כמה הקדמות שלו הוציאו בתור ספרי, נכון הקדמות? בסדר הפוך הוציאו 3 הקדמות, אבל זה הקדמות רעיונות, חוץ מזה יש גם הקדמה לספר קודש שבע, הקדמה לספר תאות של המוקיות שם, כי זה יותר מסביר. ויש את ההקדמה שלו למשנה תורה, שזה עוד משהו, וכל דבר עכשיו, הקדמה זה עולם שלם. עכשיו, הרבה פעמים במרוצת הדורות, את ההקדמות לא היו מדפיסים בתוך הספרים. לא, את ההקדמות לא היו מדפיסים בספרים. למה? זה לא, אנחנו לא באנו לקרוא אותך בשביל ההקדמה, אנחנו באנו להגיד לך, לשמוע מה יש לך לומר, על פרשיות השבוע, על הלכות כל מיני, אבל הקדמה, בסדר. הקדמה יש לה כמו שאנחנו מעלים עכשיו, אין הקדמה. טוב, אתה רואה, הנה, אז כנראה שאנחנו... איך? לתורה יש הקדמה. מה הקדמה? והארץ הייתה טוב. טוב, זה הקדמה.
רוח אלוקים ורדת מן המים, עכשיו היום אלוקים יהיה. אבל זה כבר, אבל ההקדמה זה, התורה מתחילה בראשית. טוב, סמרה. כן. הגמרא אומרת שבכלל כתוב 10 רמות נברא העולם, אז המאמר הראשון זה בראשית, זו המילה הראשונה, זה כבר... כן, זה כבר גם איך אומרים בית סגורה? הארץ הייתה טוב ובואו אחרי זה? לא, לפני כן. לא, אבל אחרי בראשית נהייתה. זאת היא ההקדמה. אנחנו לא מבינים. כן. בוא נאמר שכל נושא הבריאה, אנחנו לא מבינים שום דבר, כל מי למעלה, אנחנו לא מבינים בזה שום דבר. טוב, אז היום אנחנו רוצים קצת לצלול לתוך ההקדמות של המהרש"א, לחידושי הלכות ואגדות, כן? ולראות קצת מה היה הענק שבענקים האלה, כמו שסיפר לנו הרב שחם עכשיו, ובואו... חיים, כן, חיים, רבי חיים שחם. לא תהיה שם, לא, יפה, מעניין, יפה, טוב, אז בואו נקרא קצת דברים על המהרש"א כדי להכיר את הבן אדם, ואחרי זה נצלול להקדמה. רבי שמואל אליעזר הלוי איידלס, או הראשי תיבות שלו פתוחים מיד אחר כך, מורנו הרב, רבי שמואל אליעזר או איידלס. כן? זה כמה אפשרויות בשביל האלף האחרונה, או אליעזר או איידלס. הוא נולד בשנת ש"ט"ו, 1555 לספירת הנוצרים, ונפטר בכסלו ש"צ"ב, 1630. רשום שורה שנייה. שורה שנייה. יש דף אחד עם שני צדדים. יש פה שני דפים? כן, כן. אנחנו עם הרבה חומר. אז אנחנו צריכים לרוץ איידלס. עכשיו בוא נראה למה קראו לו איידלס גם. טוב, מהרש"א נולד לגיטל, שהיא הייתה ממשפחת המהר"ד מפראג, ולרבי יהודה הלוי הספרדי בשנת, כמו שאמרנו, בעיר קיז'מיז' שבממלכת פולין, ונודע כעילוי עוד בילדותו. הוא נישא לביתה של מרת איידל ליבשיץ, כן, שהייתה אלמנתו של רבי משה ליבשיץ, הוא ואשתו פורנסו על ידי מרת איידל, שאף מימנה את הישיבה של המהרש"א. על כך היה תמיד מזכיר אותה כאימו השנייה, ולכן כונה איידלס. של איידל. כן, של איידל, הוא כאילו, היא החזיקה אותה המהרש"א חיבר שני חיבורים לש"ס, חיבורי ההלכות, המבאר את החלק ההלכתי שבתלמוד, וחידושי אגדות המפרש את אגדות חז"ל. חיבורים האלה צורפו לחיבור אחד בדפוסים, והם משולבים זה בזה לפי סדר הדפים, כאשר החלק האגדי הודפס בגופן קטן יותר על מנת להבדיל בין שני החלקים. מפי גדולי ישראל נאמרו ביטויים זה גם אותיות, חידושי אגדות, זה גם אותיות קטנות יותר, וגם כתוב בהתחלה חטא א', מפי גדולי ישראל נאמרו ביטויים מפליגים על קדושת הספר ועל היותו מחובר על ידי רוח הקודש. מובא בספר שארית ישראל, חלק זמנים, אמר בשם הבעל שם טוב, שכל החיבורים שהיו עד המהרש"א ועד בכלל, היו ברוח הקודש. רבי יונה לנסדרופר בצוואתו כותב על פירוש המהרש"א, יוכל להאיר עיני האדם בתורה, כי דבריו הם בקיצור מופלג ובעומק לאמיתות לשונו עת סופר מהיר, ורוח אלוקים דיבר בו, כי מבעלדי השגת רוח הקודש אי אפשר שיעשה אדם ספר כדומה לזה. ודרך אגב, הביטוי הזה, הרמב"ם כותב על רבי יהודה הנשיא, שבלי רוח הקודש אי אפשר לכתוב כזה ספר. רבי יוסף תאומים כותב על אחד שתמה על דברי המהרש"א, ותמה אני הכלושת ליבו לעין במהרש"א ז"ל, אשר כל דבריו ברוח הקודש נאמרו, מי ייתן וכל חכמי ישראל בזמננו יבינו דבריו הקדושים וטוב להם. רבי בצלאל רשנבורג כותב, בכל חיבוריי שיוויתי לנפשי חובה להיעדר בזכות דמרן מהרש"א ז"ל, אחרי שכל דבריו הם קודש קודשים. אנחנו מתעסקים פה עם אחד שהוא, כן, אולי אחרון, איך כותב הבעל שם טוב, אחרון הענקים, שכתבו לנו דברים עם רוח קודש. עכשיו בואו נדלג רגע על המקור שמובא פה מסוטה, ונגיע, נהפוך את הדף להקדמה של המהרש"א לחידושי הלכות שלו. כותב המהרש"א, אני שמואל אליעזר, בן מורנו הרב רבי יהודה הלוי, זכרונו לברכה, לחיה עולם הבא, טוב. כל ימיי גדלתי בין החכמים, והייתי מתאבק בעפר רגליהם, ולא חסרתי מהם אפילו ככלב המלקק מן הים, שהם מחוכמים בדרכי התלמוד, ומביני שכל בכל מדע.
כחלקול ודרדע, כן, ששלמה היה מושווה לחלקול ודרדע בחוכמתו, ואני בער ולא ידע, כי דרכי החוכמה נעלמו ממני, ועל כן אמרתי לי במופלא ממך בל תדרוש, ואין לך עסק בנסתרות, במה שהורשית התבונן, ונתתי ליבי לתור בפשטי הדברים, בהלכות, גם באגדות, על פי קבלתי מרבותיי, ואף גם בזאת היו עמי תמיד בישיבה חברים המקשיבים ומסכימים על זה, ללך בכל השמועות איזה דרך ישכון אור, הפשוטו של כל דבר ודבר, ועלה בידי שמץ מינהו לפי עניות דעתי, ואמרתי להעלות זיכרונם לפניי תמיד על ספר, ועליך השם נסמכתי וגומר, בך תהילתי תמיד וגומר, ושמו אל יעזור לי להכין לבבי, לכוון בהם אל האמת, שלא יקשל בהם ולא יקשלו חבריי מעתה ועד עולם, אמן סלע. מה זה המתגים שיש פה בסמואל? אני לא יודע. מסמואל, אני לא יודע מה. אוקיי. טוב. והנני מבקש מכל חכם מעיין בחיבורי זה, ויראה בהם לפום ראייתה דברים מובנים לפי פשוטו, ויאמר זיל קרא ברב, זיל קרא ברב הוא, הנה זאת התנצלותי, כי לא היה כוונתי בחיבורי להיות לחכמים מול נבונים ממני. אם אתה רואה שאני עשיתי משהו שנראה לך פשוט, כן, אז זה לא בשבילך, אתה כנראה יותר חכם ממני, כותב המהרש"א. זה לא בשביל אנשים שיותר חכמים ממני, זה בשביל אנשים בחבר'ה שלי, עמך. רק שהוא זיכרון לי ולחבריי המקשיבים לקולי, גם באולי אחרי העיון והדקדוק בדבריי, ימצא כל מעיין קצת ממבוקשו, כי אני ראיתי לקצר בדבריי כדרך כל המחברים, ולא הערכתי בקושיות, אבל מתוך העניין והמובן ממנו תראה כוונתי, ומה שהכריחני לחדש בו דבר, ומתוך תוכן הביאור, תבין את אשר לפניך. אז קודם כל אנחנו רואים פה בדברי המהרש"א את הענווה שהוא בא, כן, להגיד לך, אל תחשוב שאני איזה... מוישה גרויס. מוישה גרויס. כן, זה משהו, אני כותב לאנשים בגובה שלי. הוא רומז פה, פעם ראש ישיבה שלי בישיבת עקרונית הרב בין אמר, שכולם יודעים שרש"י אומר כלומר, היה לו קושייה, מחפש מה הקושייה. גם במהרש"א, שאמרת שהוא אחרון הגדולים, הוא בכל מה שהוא כותב, היה שאלה, והוא עונה על שאלה. צריכים לחפש מה השאלה שלו. מה השאלה שלו, מעניין מאוד. מה שאחד לחדש פה דבר, מה זה לחדש דבר? כי היה קשה משהו בפשט של הגמרא. כן. הוא הוכרח לכתוב את הדבר שהוא לא סתם כתב. לפעמים שבן אדם קורא והכל, ואין לו שאלות, אז כנראה מה הבעיה? שהוא לא מבין בכלל מה הוא קורא. כן, נורא. טוב, אז גם אנחנו רואים פה את הענווה שלו, וגם, תשמע, הוא אומר, הוא מכוון למה שאמרו חז"ל, הרבה למדתי מרבותיי, ומחבריי יותר מהם, ומחבריי יותר מהם. פה הוא לא מזכיר את תלמידיי, ומחבריי יותר מהם, כן? אז פה תראה, הוא אומר לך, תשמע, יש פה עניין לחברים, אני כתב את זה בשביל חברים, כן, חברים מקשיבים, החבורה זה דבר חשוב. טוב, ממשיך המהרש"א ואומר, גם מאהבת הקיצור התחלתי בכל עניין ראשית הדברים, וסיימתי אותו במילת וכולי, ותעיין היטב בתלמוד בהלכות, בכל הצורך עם הפירושים באותה השמועה שאתה עומד בה, ואז תבוא אל המכוון ממנו. כן, תבין את הקונטקסט, תבין את העניין, ואז גם באגדות, עכשיו הוא נכנס גם לאגדות, למרות שאנחנו בהקדמה לחידושי ההלכות, גם באגדות, בדברים הנדרשים בתוך המקראות, לא באתי רק לפרש מאין יצא להם הדרוש ההוא, מתוך משמעות הכתוב הבא לפי עניינו, ולבאר וליישב בהם דברים הסותרים מן הכתוב, או ממאמר למאמר, כפי עניות דעתי. זאת אומרת, מה באתי לעשות בחידושי האגדות? לתרץ, זאת אומרת, קודם כל להביא את המקור, מאיפה האגדה הזאת באה? זאת אומרת, חז"ל לפעמים נותנים לך איזה סיפור בתוך התורה, סיפור שלא כתוב לכאורה, אבל מביאים לך סיפור שקרה שם, כן? כמו נגיד, כמו מה שהיה עם משה רבנו עם הגחלים, עם פרעה. מאיפה מצאתם את זה? כן? אז לפעמים חז"ל לוקחים לך איזה מילה אחת שהיא מיותרת, זה משהו מבינים, תשמע, היה פה משהו, זאת אומרת, מה שמשה הוא כבד לשון, זה בגלל איזשהו מאורע שכבר יש לנו איזה רמז, כן? אז אומר מהרש"א, אני באתי לבאר
תראה, יש לזה באמת, בתורה יש לזה מקור למדרש חז"ל הזה. אני מבין את זה קצת אחרת. מה אתה אומר? כשהוא מדבר פה על דרוש, אתה נתת איזשהו סיפור שכאילו חז"ל מכניסים בשלשותי בתוך התורה. כן. אני מבין שלא מדבר על סיפור, על דרשות, שכתוב בפסוק ככה, וחז"ל דורשים מכך, דורשים מזה כל מיני דברים. אדרבה. איך בתוך הפסוק, אתה דורש את זה, ככה אני מדבר על דרוש, מתוך משמעות הכתוב, איך יצאה הדרשה. כן, כן, אני חושב שזה לא סותר, זה גם כן, כן? איך מתוך הדרוש גם כן, מתוך הפסוק גם כן יוצא משהו אחר שהוא לפעמים לא בקנה אחד עם הדבר ההוא, כן? זה סותר את מה שנראה כאילו סותר את מה שנראה. כן, גם זה יכול להיות, יש דוגמאות למכביר. כן, גם יש, בדיוק, יש משהו יפה, פסוק שאומר, יעללך זר ולא פיך, נוכרי ועל שפתיך. יעללך זר ולא פיך. אל תלך, אתה תגיד, אני כל היום, אני... כל... יעללך זר ולא... או, אומר החתם סופר, יעללך זר ולא פיך. אני חושב שזה החתם סופר. יעללך זר ולא פיך. כן? זה דרוש, אבל תשמע, הוא... ולא פיך בשום פנים, ומה אתה אומר? זה נשמע דרוש של ליצני. זה נשמע דרוש של ליצני, אבל תשמע, זה לא נמצאתי, כן? לרב פורים זה מתאים. לרב פורים זה מתאים, אבל תראה, זה רבנים שאומרים מזה, תשמע, זה רציני. ואני חושב, מאיפה הם הוציאו את זה? מה תחילת הפסוק? מה שני המילים הראשונות של הפסוק? נקודה. יעללך זר. זה דבר מאוד מאוד חשוב שיעללך זר. זאת אומרת, אם הפסוק היה אומר ככה, אל תעלל לך, אל תעלל. כן, אל תעלל את עצמך, אלא זר. מה, אתה צודק? אתה צודק? זאת אומרת, זה העניין, אסור לך להעלל את עצמך. אחלה, אני צודק. אבל מה תחילה לפסוק? יעלל לך זר. וזה גם, נכון ידוע, אומר הרמב"ם, זה מצוות בן אדם לחברו, ואהבת לך כמוך, לך תגיד על ההוא לשון הטוב, כמו שאנחנו רגילים כל היום להגיד לשון הרע, כן? מדברים על האיסור הזה לשון הרע, אדוני, יש לשון הטוב, לך דבר על ההוא, לך ליעקב בן יעקב, תגיד, תדע, שלום בלוויתן, חבל על הזמן, מה עשה לי, מה זה, בן אדם, סוכר. לך ההוא יגיד על ההוא, כל אחד יגיד על השני. אנחנו מגדלים פה עולם, חבל על הזמן, כן? אז באמת, תראה, זה מפסוק, אתה יכול להבין משהו שהוא כעיקרון הופכי של הפסוק, אבל כן. וקיפל גם לדבר על זה. ואם ויש לך זרה ולא פיך זה הנושא, יש פה פרקי משנה, אחד הפרקים זה ואם לא פיך. מספר ראשונים פרשו את הפסוק במשמעות הפוכה, יעללך זר ולא פיך, כלומר אם אין מי שיספר את תהילתך, אז זה בעצמך. פרשנות זו נכתובה לראשונה אתה יודע מה זה ה' א', לא, זה השנה. בשנת ה' על ידי רבי יצחק אבן סהולה, בשנת ה' הרשב"א הביא את הפירוש הזה בשם האמורא רב פאפא, אף על פי שלא נמצא כאן בתלמוד הבבלי. בקיצור, זה דבר שיש לו מקורות עתיקים. בזוהר, שמגביל אותו, גורס שאם אין מי שישדך את האדם ולא ישדך את עצמו ישירות, אלא יפתח פיו דברי חוכמה. זה נשמע יותר טוב. יש לזה מקורות כתובים. זה נשמע יותר טוב. לא, תגיד דברי תורה מהפה שלך, הם כבר ידעו מי אתה. לא שהוא יגיד לך, תגיד לך, אני ככה ואני ככה ואני ככה. אמנם בזוהר חדש יש ככה בפשטות. אתה רוצה להרחיק את אותו. לא, אתה יודע שיש גמרא שאומרת שתלמיד החכם יכול להגיד לאנשים שלא מכירים, הוא מגיע למקום שלא מכירים אותו, יכול להגיד צור ברבנן, אני תלמיד חכם. אם לא מכירים אותו, אם לא זה יכול להגיד. טוב. הרב עובדיה יוסף הוא היה, אומר לעצמו כל הזמן שהוא יהיה אדם גדול. שהוא יהיה אדם גדול, כן? הנה. זה חלק מהבניין של הבן אדם. יעללך, אתה לא צריך עכשיו ללכת גם, אתה לא צריך ללכת לספר לכולם. תספר לעצמך. יעללך זר, שב עם עצמך, תגיד, שמע, תפרגן לעצמך, מה קרה? הרבה פעמים אתה בא לאיזה הרצאה, מה מרצה, אומר, אני אציג את עצמי, אני הייתי ראש מחלקה פה אחרי במשך 3 שנים, כדי שתתייחס אליו, תגיד, כן, יש מה לקבל ממנו, זה לא בן אדם ברחוב,
שיש לו דעות... נכון, נכון, נכון. זה מבוסס. כן, טוב, יש לזה... אתה שולח קורות חיים. קורות חיים טוב, זה קבל עבודה, אתה מדבר על חברים מקשיבים וקולך, אתה אומר מי אני? תגיד אם בתור החכמים. אז גם אפשר, נכון, נכון. לא צריך עכשיו להתפאר ולהתרומם וטוב, אז יאללה בוא נמשיך, אבל זה רק לראות את ה... לפעמים יש דברים שצריך להביא מפה ומשם דברים. טוב, ממשיך. גם האגדות הזרות לפי פשוטן ורחוקות לפום ראייתה מן השכל, לא נתתי ליבי לבאר בהם רזים ורמזים בחוכמות וסודות נסתרים, כי לא ניסיתי בהם, כאשר גליתי והודעתי כבר וקיימתי בעצמי כבוד אלוהים מסתר דבר. אך ראיתי שהדברים לא יצאו מפשוטם, רק שאמרו זה בדרך משל ומליצה, הקרבים לפי פשוטו של דבר, כמו ספר משלי שדרשו בו חז"ל, דברים הקרובים למשל או אל הנמשל, כמו שתראה ממני מבואר באגדות דרבא בר בר חנא בפרק הספינה, ומהאגדה דבכורות פרק כמה בעניין ויכוח של רבי יהושע בן חנניה עם סווה דבי אתונה. יש כל מיני אגדות בש"ס ידוע של רבא בר בר חנא, זה נתתי רק דברים, כן, נתתי רק דברים ככה, נראים מאוד לא מובנים. כן, אגדות באמת, יש הרבה פה ביאורים לזה. ובנה את הזה, ובנה את זה, גדולה, כן, אומר המהרש"ל, לא באתי פה לתת רמזים של הרזים ועניינים כאלה, באתי רק שלא יובנו הדברים כפשוטם. טוב, יש לזה גם פירוש של הרב קוק, וגם רבי נחמן ברסלב בליקוטי מוהר"ן. כן, כל הליקוטי מוהר"ן הראשונים שם מדבר על אגדות רבא בר בר חנא. טוב, אז הוא אומר, גם לזה התייחסתי, אבל בדברים ככה, בדברים צנועים. טוב. עכשיו בואו נראה את הקטע פה האחרון שבהקדמה לחידושי הלכות. שימו לב שגם הוא מודגש. גם מפני הקיצור, כמה דברים השייכים להלכות, גם לאגדות, ואני לא הבאתי רק במקום אחד משניהם לפי העניין. כן, יש דברים שהם מוכפלים, ואני הזכרתי אותם רק במקום אחד בש"ס. ובאמת, הנני רואה עתה, בסוף שסיים לכתוב את הספר, מחכמי התלמוד שעשו חיבור אחד מההלכות והאגדות, כי תורה אחת היא לנו בפירושה של התורה, תורת משה, וכמה וכמה דרכי מוסר וחוכמה והודעות על פי תורת משה אשר יוצאים לנו מתוך דבריהם מהאגדות, ועל כן תהיתי על הראשונות, שחילקתי חיבור הזה לבית חלקים, דהיינו חלק אחד מחידושי אגדות, שמן הראוי שלא להפרידן, אך לחברן אישה אל אחותה. אבל לי לא היה אפשר בחזרה לחברו, שוב, חיבור אחד מפני התורח, ועל כן הנני מבקש מאת כל מעיין שישים ליבו לזאת, גם מהיום שעשיתי שני חלקים, לא יהיה מפריד אותם מלעיין בשניהם, כי יראה בהם במקום שזה סותם, זה מגלה, זה סותר וזה פותח, ויהיו שניהם תמים יחדיו, והאל הרואה אותי מעודי, ייתן לאל ידי ויגמור בעדי, מן העולם ועד העולם, אמן סלע. רואים פה את המהרש"א שהוא טורח לחבר שני חיבורים על הש"ס, חיבור על ההלכות, וחיבור על האגדות, שזה אומר משהו, כן? הוא מפריד בין שני המאורעות האלה, ובסוף... שהוא מפריד. גם התורה הוא מפרד הכל ביום. גם התורה, זאת אומרת בגמרא, בישיבות, הרבה פעמים מה עושים? לומדים את זה, מגיעים לאגדות, מכניסים להילוך גבוה, תופרים, למה? סיפורים. לא מבינים. אולי זה באמת האישי, כי לא מבינים. קשה לרדת למים עמוקים שבזה. בגמרא, בשמע, אתה יורד וחופר, ועניינים, בונה טילים ובונה ערמונות, אבל פה, זה מובן פה אותו ספר, הם אחים. מה אתה מתייחס לזה, לא מתייחס לזה. אומר לך מהרש"א, שמע, אחרי שעברתי על האגדות וההלכות שבש"ס, אני מבין, היום הייתי עושה את זה אחרת. אבל עכשיו כבר לא נשאר לי זמן, אני לא יכול, זה מלאכה גדולה, ואני עוד מעט נראה מתי הוא כותב את זה. אולי עכשיו תסתכלו בדף הבא, של סוף חידושי אגדות, הבאתי את זה פה, שימו לב לשורה האחרונה, הוא אומר לפרט זה לשנה, מתי הוא כותב את ההקדמה הזאת? לפרט שמואל אליעזר, הראשי תיבות, בן אבי מוהר"ר יהודה זיכרונו לברכה, שזה עולה ביחד, הגימטריה, שצ"א.
הגימטריה של הראשי תיבות, שמואל אליעזר בן אבי מורנו, כן? יהודה זיכרונו לברכה, זה עולה שין צדי א', באיזה שנה זיכרונו לברכה נפטר המהרש"א אמרנו? שנה אחרי זה, בשין צדי ב'. גמרת הכל. כן, סיימתי הכל, אומר, כן, עכשיו הוא כותב את ההקדמה, וכבר הוא לא יכל להתחיל את כל המפעל הזה מחדש, לחבר אותם עכשיו. כנראה, הוא כבר היה מבוגר, בין 70 וכמה היה, 76 אני חושב. טוב. לא יודע, איך הגעת לשין צדי? לא אומר, שמואל זה שין. אתה מדבר על ראשי תיבות של המילים. שין, א', ב', א', ב', י', ז', ל'. זה לא מגיע ל-90, סליחה. שין וא' יש לך פה, ב', מ', י' וז', יש לך פה 58. כמה חסר כבוד הרב? ל', שאדם לברכה. 90, אין לך 90. יש ז', לא. א', ב', א', זה... אתה לוקח במקום הז' 70. ל', אז תתחיל בז'. לא, זיכרונו לברכה, זין למד. זה 70, 80. אם זה ככה אז כן. לא, אז גם ב-92. 91, למה? 91 בול. אחר כך, תבדוק את זה אחר כך. כבוד הרב, אני עזר לי עכשיו 91. טוב, אז 91, נכון? 91. יש שני אלפים, יופי. יש א', אתה צריך 90. יש 90. 91. למה? חבר'ה, תראו, מתחילים מהגדולות. יש לנו מ' ולמד 70, נכון? י' 80, ז' א' ב' הראשונות 90, ז' ועוד 3 ועוד 1 של אבי, מסתדר 91. זה הפרט שהוא כותב פה, הוא רומז לשנה, זה הרבה פעמים יש בספרים שרומזים לכל השנה שהוא כותב בה לפי הגימטריה ככה שיהיה, כן. טוב, שלמה זה כל כך קשור לזמן. אז זה ראינו עכשיו את ההקדמה של המהרש"א לעניין שלו, ואחרי זה גם אחרי זה אני רוצה שנביא גם איזה דוגמה, שככה נתעסק באיזה משהו הלכה והגדה ביחד. טוב, אחרי שקראנו את זה, את החידושי האגדות של המהרש"א, בואו נעבור לחידושי ההלכות, בואו נעבור לחידושי האגדות. גם בזה ככה נגיע ללב קצת של המהרש"א הגדול. אמר, אני קורא בחידושי האגדות, אמר שמואל אליעזר בן מורנו הרב רבי יהודה, זיכרונו לברכה, בשכבר בהקדמת חידושי ההלכות אשר חיברתי, הגעתי והעדתי על חידושי האגדות אשר בידי שחיברתי, אך לא זכיתי למלות דבריי אלה עד היום, אשר הנה עוד פעם בשכה, שמו אליעזר, ותשועה היה לי לחבר פירוש על כל האגדות מחיבור עין יעקב וישראל, ועוד רבים מהאגדות אשר השמיט בעין יעקב, ראיתי לפרש אותן, לצרפן תוך האגדות, וכתבתי בכל אגדה ואגדה מראה מקום בתלמוד, באיזו דפי, כדי שיהיה למעיין מבוא בן נקל למצוא האגדה עם פירוש רש"י שעליה ודברי התוספות שם, וכבר כתבתי בחידושי ההלכות כוונת ותוכן החיבור עיין שם, והוסיף בזה להודיע לכל מעיין בחיבורי זה, כי בכל מאמר מהאגדות אשר מוצא הדרש ההוא מן המקרא ראיתי לבאר בו מה שהכריחו חז"ל להוציא המקרא מפשוטו, אם בעיטור, אם בחסר, אם בשינוי לשון, אם בעניין סותר מעניינו או ממקום אחר. בכל מאמר אשר אין מוצאו מן המקרא, אם הוא מעשה זר ונפלא, או מאמר אחד, הוא כתב את זה אותו דבר בחידושי ההלכות, או מאמר אחד יוצא משכל, לפי דעת האנושי, אמרתי לבאר בו הדברים קרובים לעניינו, בדרך משל ומליצה סובלים הנמשל והמכוון בו, שזה ודאי הוא צורך הגדול באגדות, מתוך שקיצרו חז"ל דבריהם, הם נראים כסתומים, ויש לנו לדקדק בדברי חכמים וחידותם, בכל הדברים שאמרנו, וכל חכם יוסיף לקח בכל זה. אבל רבים מהלומדים באגדות, אינם מדקדקים בכל זה בדברי חז"ל, ואינם מבקשים לדע, הנה מה שאמרת, כל העניין על אמיתתו, רק להשמיע ברבים קולו ככל אסירים תחת אסיר, ויש מהם שבאו לדרוש אגדות של דופי, וכעושים תורתם פלסטר, שאין המקרא והמאמר סובל דרושם, אבל הם מדמים צורה ליוצרה, וחכמים הם בעיניהם, להשיג במופלא ממנו בדברים שהם כבשונו של עולם, ועליהם שנינו רש פרק אין דורשים, כל שלא חס על כבוד קונו, ראוי לו שלא נברא. כן, באגדות גם כן צריך לדעת ולדקדק, שלא לדבר סתם. כן, דברים נשמע,
אם אתה מביא מאמר, אולי יש מאמר שקשה עליך במקום אחר בש"ס, איך אתה מדבר רק עליו? צריך פה לחבר. טוב, גם דע, אתה המעיין, שלא באתי בחיבור הזה לפרש רק דברי תלמוד שלנו בבלי, ולא תלמוד ירושלמי ולא שאר מדרשות, כי היה מעריך לי הזמן לעיין ולדקדק עליהם, ומטעם זה נמי לא הבאתי דברי המפרשים רק המפורסמים לפי צורך העניין, ולכן אם תמצא בהם דבר המסכים עמי, או דבר הסותר את דבריי, אל תאשימני על כך, כי לא עיינתי בהם מפני הטעם שכתבתיו, וגם עוד מפני הקיצור, אמרתי כל דרש או מאמר הנאמר בתלמוד בכמה מקומות, לא פירשתי אותו רק באחד המקומות, כפי העניין, ובשאר מקומות כתבתי מראה מקום על מקום הפירוש, וכן כמה דברים באגדות הנוגעים גם בהלכות, ושם מקומו שכבר כתבתיו, שם ראיתי לכתוב גם כן בחידושי אגדות מראה מקום, למצוא אותו בחידושי ההלכות, כן, אני הפניתי ממקום למקום, כך שאם יש כפילות אתה תוכל להפנות בקלות, ועוד אמרתי, כי שמא מפני קיצור דבריי יראה לפום ראתה למעניין דברים פשוטים או סותרים לפי דעתו, על כן זאת מבוקשי שתכין לבך לדקדק יפה באותו מאמר גם בדבריי, שאולי תבוא על תוכן כוונתי ולא יהיו הדברים פשוטים כל כך, גם לא סותרים, ודקדוק גם כן באולי יש טעות מה באותו עניין על ידי מעשה הדפוס, כן? תבדוק, אולי יש טעות בדפוס, אולי משהו קרה, כי יש לפעמים שאצל המדפיסים נפלה טעות, אז תדון אותי לכף זכות ותעיין כמו שצריך. עכשיו, ואגב גררה, אם כבר דיברתי על מדפיסים, אומר המהרש"א, ואגב גררה, הייתי עוד להזכיר, בדבר הנוגע גם בהלכות, שיש מחכמי הדור, שנראה להם מתוך קושייה ודקדוק, מה להגיע בגמרא, פירוש רש"י ותוספות, גפת, ולשבש נוסחאות הישנות, ולפי דעתו, כן, בא בן אדם רב גדול וכותב ונראה לו משהו בנוסחה לא נכון, ואז הוא כותב הגעה על הנוסחה, ובעל המדפיס הרואה ההגעה הזו חושב בליבו כי היא אמיתית ומביאה בתוך הדפוס בגמרות הנתפסים מחדש. זאת אומרת, מגיע איזה רב אחד וכותב הגאות על הש"ס של מילים שאולי פה נשמטה אות, נהיה חסר יותר, בא המדפיס, רואה את ה... כן, מכניס את זה בתוך הטקסט. בתוך הטקסט ובצד בהערה. או. דרך כלל ההגאות הן מופיעות בצד בנפרד, לא משלמות בתוך הטקסט. נכון, הוא אומר, אבל יש מדפיסים שמוחקים. טוב, ולפעמים המעיין היטב בהגאות אלו, ימצא בהם טעות גמור, ושיבוש כאשר ידוע לי באמת מכמה מסכתות, כי בדפוסים חדשים נמצא כמה הגאות בגמרא, פירוש רש"י תוספות, בחיסור ובגרעון, שאין להם עיקר ושורש, אבל הם טעות גמור למעיין בהם, כל הצורך. ונוסחאות הישנות ישרות הם בלי הגעה, ויש לכל הירא וחרד על דבר השם להתעורר בזה, ופן ישתו התלמידים הבאים מימי התלמוד את המים המערערים האלה, ויש לנו למחות ולגעור בבעל המדפיס שלא ישגיח בשום הגעה שאינה ברורה ופשוטה לכל. אם זה לא ברור ופשוט לכל, אל תגע. וגם אם נראה לו ההגעה ברורה, יניח נוסחה הישנה במקומה, ויעמיד ההגעה מן הצד בגילים. בצד תשים בצד. אפילו יש מקומות איך קוראים לו? רבי יוסף קארו, בבית יוסף, הוא כתב את הבית יוסף, לקח לו 20 שנה לכתוב את הבית יוסף, ואחרי זה עוד 10 שנים הוא עבר על כל הבית יוסף, וכתב עוד בדק הבית, כן? ולפעמים בבדק הבית הוא כותב, צריך להעביר קולמוס על מילים אלו. כתבתי פה משהו, זה כאילו, רגע, אז תעביר. למה אתה משאיר? תמחוק. לא, את זה הוא משאיר, כי זה היה נהיר לו אז, אבל רגע, אבל מה עכשיו, לא, אני לא יכול למחוק את המחשב, אולי זה נכון, מה שכתוב שם, אז הוא מעיר הערה, כן? לפי ההערה שלו עכשיו, תבדוק אתה, תראה מה נראה לך. או לפעמים היה, המחברים פעם, מה היו עושים, במקום למחוק את המילה, היו מנקדים אותה מלמעלה. כמו הניקוד בתורה. ויפול על צוואריו וישקעו, נכון? וישקעו, מנוקד מעליו, בשביל מה נקוד מעליו? חמים, זה צריך למחוק את המילים האלה. כי לא נשקעו בכל ליבו, נשקעו בכל ליבו, יש שם מחלוקת שם עם רבי שמעון, כן? טוב, כל זאת ראיתי בליבי ואמרתי לעלותנו לספר, להתעורר לב המעיינים בהלכות ובספרים, שיהיו זריזים ונזהרים בכל הדברים הראויים ללבבות ברים, ומשכילים כזוהר מהירים, ואל יוצר אורים אצלנו מצרים, וייתן שמורים לדור דורים, אמן, כן יהי רצון.
אז הנה, זה כבר קראנו לפרט וכולי. טוב. אז מה שאני אוהב בכל הטקסטים האלה, שאתה קורא את ההקדמות, כל מיני פיוטים וכולי, שמשלבים כל מיני פסוקים וציטוטים להגברה, אני לא יודע אם אתה מודע לזה, ויש כמו שאתה מכיר, אתה מזהה שכל מיני ציטוטים, לא בהקשר המקורי, זה ביטויים, לא בהקשר המקורי של התורה, אבל הם לוקחים את הביטוי הזה, ומשלבים אותו בהקשר אחר לחלוטין. כן, זה אנשים שחושבים בפסוקים. כן, אנשים שחושבים ככה בפעם, אם כבר אמרנו על אנשים שחושבים בפסוקים, סבא שלי מרו את המנה לעשות את דבר אסתר, בפיוט של שיבוש התותיים. נכון. יש לך מרו את המן, הוא אומר מרו את המנה בשביל כסף לעשות את דבר אסתר. ככה אתם ביטוי, נשאר אותו פיוט, נשאר לך אותה לצרור, אשת אח. כן, כן, יש בזה הרבה, גם הפיוט של מי כמוך ואין כמוך, שכל בית הוא מסיים עם ה... למה? הוא לא... זה גם כן עכשיו שהוא זה, ויש גם בהקדמה של גם כן רבנו בחייה, יש שם פתיחה שהוא כותב, הכל פסוקים ככה, קיאות שלהם. קיאות אדירה, כן? בכל התנ"ך יושב פיקס, 24 ספרים. זה נשלח להם, זה לא שצריך לחפש את זה, זה כן. נמצא להם, הכל בתוך היום. בעזרת השם שנזכה, גם אנחנו ככה לדבר את הפסוקים של התנ"ך, לדבר את זה. טוב, אחרי שראינו, מה הדבר המרכזי שעולה מתוך המהרש"א, מתוך הנפש של המהרש"א? מה הדבר שאנחנו לוקחים מפה? שמה? מה הדבר החשוב ביותר? איפה הנפש של המהרש"א הייתה מונחת אחרי שהוא סיים את החיבורים האלה? מה נראה לכם? שאלות קשות שיש לנו, אנחנו לא מסתדרים בלי המהרש"א. אני יודע, אני בעצמי לא מסתדק בראשי תוספות. הולך למהרש"א. הרבה פעמים. כן, הרבה ראשי ישיבות. אתה מסתכל, כשיש קושיה, אתה מסתכל על המהרש"א. כן. אני חושב שאנחנו רואים פה שהנפש למהרש"א הייתה בעניין הזה של הנפרדות מול החיבור של ההלכות והאגדות. והוא אומר לך, תשמע, הנפרדות של ההלכות והאגדות, שבדרך כלל הלומדים מפרידים בין ההלכות והאגדות שבש"ס. ופתאום בסוף הוא מצטער על זה, הוא אומר, תשמע, חבל. אז בכל זאת זה משולב ביחד, זה לא שני חיבורים נפרדים, זה מופיע ביחד בתוך החידושים שלו. כן. הוא אומר שהיה יותר טוב, הוא היה מכניס את זה משולב. אם הוא היה חוזר אחורה... אני חושב שבמקור הוא כתב את זה כשאתם חיבורים נפרדים לאחד. כן. המדפיס. לא. מה אתה אומר? המדפיסים עשו את רצונו? אתה רוצה לענות לו? לא, המדפיסים לא יכולים. הוא היה אומר, אם הייתי חוזר אחורה... מה הייתי עושה? הייתי עושה שני משולבים ביחד. לא, הוא אומר לך משהו אחר. אתה אומר, המדפיסים עשו את רצונו. מה הם עשו? אין לך ספר אחד של חידושי ההלכות של המהרש"א וספר אחד של חידושי האגדות. נכון? הם עשו את זה ביחד, נכון? אנחנו מכירים בזה, הנה, אתה במקביל, מצוין. אומר לך הרב חיים שחם, לא. זה לא הכוונה של... כן, ספר אחר הייתי צריך לעשות. הייתי צריך לרשום את החידושי ההלכות והאגדות משולב. עכשיו, מה הייתי גם צריך לעשות? להראות איך ההלכה והאגדה משתלבות אחת בשנייה. כמה פעמים אנחנו קוראים בגמרא זה, והלכה, טוב, אגדה, הלכה. זה נראה, הדברים לא מחוברים. אומר לך מרש"א, דע לך, שאם זה יצא מבית מדרשם של רבותינו האמוראים, לא יכול להיות, זה לא מחובר אחד בשני. הם קשורים אחד בשני. כן? גם באל יעקב, יש לך... אין היה, אני לא יודע לא ככה מגן יעקב, אין היה, שהרב קוק הוא בעצם מבוסס לפי, על בסיס, האל יעקב, כן. הוא הולך לפי הציטוטים שבאל יעקב. את האל יעקב עצמו לא למדתי, אבל אני לומד עם הרב אלחנן, אין היה. ואני רואה שהרבה פעמים יש הרב שם מתייחס לכל מיני הלכות, בעצם זה דברי אגדות, אבל לפעמים הוא לוקח כל מיני הלכות, ורואה איזה משהו רעיון רוחני שעומד בבסיס של ההלכה הזאת. יפה מאוד, יפה מאוד. אז יש פה, אני אומר לפעמים שהחוכמה של התורה, הרבה פעמים אנחנו פותחים שולחן ערוך ואנחנו יודעים מהשולחן ערוך מה לעשות, אבל אני יודע לך, אתה פותח שולחן ערוך, בהלכות האלה שהוא אומר לך לעשות, זה מגלם בתוכו חוכמה אדירה, זאת אומרת, זה רק הבצבוצים למעשה, זה רק מה שצריך לעשות כתוצאה מאיזושהי חוכמה אדירה שתמונה פה בהלכות האלה. זאת אומרת, שאתה לומד הלכות שולחן ערוך, אתה צריך לפעמים לעצור ולחקור ולדרוש, רגע, מה הרעיון
של מה שאנחנו עושים עכשיו. למה אנחנו צריכים לעשות א' ולא לעשות ב'? הרמב"ם עושה את זה מדי פעם, לא באופן הרבה, נכון. ומדי פעם הוא משנה כל מיני רעיונות כאלה שאתה... זאת אומרת, יש פה חוכמה אדירה, שאצלנו בחיי היום-יום היא מגיעה לידי מעשה. אבל זו חוכמה שאנחנו צריכים לטור ולדרוש אחריה, שהרבה פעמים היא לא מובאת בדיון ההלכתי שבגמרא, אבל היא מובאת באגדות. איפה יש לנו סיפור בחז"ל שמדבר על הלכות ואגדות? האם אתם זוכרים כזה סיפור? על המתח בין הלכות ואגדות. מי זוכר סיפור כזה? בואו נפתח ביחד עכשיו את הדף הראשון. יש לנו שם גמרא ממסכת סוטה, דף מ'. בעמוד הראשון, איפה שקראנו על קורות חייו של המהרש"א. הבאתי פה חלק מהש"ס, מעורבב פה הלכות ואגדות, ואני רוצה שננסה לתפור אותם ביחד, לעשות מהם מארג אחד. אולי אנחנו לא נוכל לעשות את זה בקריאה ראשונה, נעשה את זה בקריאה שנייה. טוב, אומרת הגמרא, ואמר רבי אבאו, מרש הווה אמינא, ענבנותא אנא, כן, שאני ענוותן, שאני ענב. כיוון דחזינא לרבי אבא דמין עכו, דאמר אי הוא חד טעמה, ואמר המורה חד טעמה ולא קפיד. ראיתי את רבי אבא שמעכו, שהוא יושב בבית מדרש, מדבר, עכשיו הוא אומר לאמורה שלו, הוא אומר לו מה להגיד, והאמורה שלו אומר אותו בקול, כן? עכשיו הוא אומר טעם אחד, והאמורה שלו אומר משהו אחר. כאילו בשמו. כאילו בשמו. הוא אומר משהו אחר. כאילו מתורגמן. יש לפעמים שהם מתורגמנים, מחרטטים, כן? כי הוא לא מבין מה שזה, והוא לא מבין, אז הם מחרטטים באמצע. כל תגור. לא, לפעמים גם מחרטטים. בקיצור, הוא מחרטט לזה, לא, הוא לא מקפיד. בסדר. הסיפור עם הרב אליהו. אין לפני שהוא נשיא, התוגמן לא רצה לדבר את זה, תגיד לשמו אחר. הוא תיקן אותו, אמר לו, אז לא מקפיד אמרתי. ולא קפיד. אמינא עליו ענוותנותא אנא. אני, מאז שראיתי את רבי אבא דמין עכו, אני לא ענב. ומאי ענוותנותא דרבי אבאו, דאמרה לדביתו דאמורה, שאמרה לו אשתו של האמורה של רבי אבאו, דאמורה דרבי אבאו, לדביתו דרבי אבאו, אמרה לאשתו של רבי אבאו, הדידן, בעלי, לא צריך ללדידך, לא צריך את בעלך. בעלי האמורה של בעלך, הוא לא צריך את בעלך. והי דגחין וזקיף עלה, זה שהוא מתכופף, יעני שהוא מקשיב, והוא מדבר, יקרא בעלמא הוא דעביד לי. הוא עושה לו כבוד סתם, דעי לך, הוא כזה תלמיד חכם, שהוא לא צריך את בעלך. זה מתח כזה, הוא לא צריך. אז לדביתו, ואמרה לרבי אבאו, אמר לה, ומאי נפקא לך? מה אכפת לך? מיני ומיני יתקלס אילה, כן, ממני וממנו יתקלס אילה. השבח של הקדוש ברוך הוא יוצא ממני, ומה אכפת לי בסוף בכבוד של מי? ותו רבי אבאו, אימנו רבנן עלה למימנה ברש, אמרו לו בוא אתה תהיה ראשון, עכשיו ראש ישיבה צריך חילופי תפקידים, בוא אתה תהיה ראש ישיבה. כיוון דחזיה לרבי אבא דמין עכו, דנפי שלה בעלי חובות, היה לו כל מיני חובות, אמר לה, הוא עיקר רבא, אמר להם רבי אבא דמין עכו, הוא יותר ממני. כן, הוא יקבל את המשכורת, הוא יותר חשוב, טוב, רבי ממשיך. רבי אבאו ורבי חייא, עכשיו סיפור. רבי אבאו ורבי חייא יקלעו להוא אתרא. רבי אבאו דרש באגדתא. רבי חייא בר אבא דרש בשמעתא. שבקו כולי עלמא לרבי חייא בר אבא, ועזול לגבי רבי אבאו. הלכו כולם לדרשה של רבי אבאו, עזבו את רבי חייא, נשאר לו, לא היה לו רבי חנניה להגיד בסוף, 10 לא היה. הלכו לשמוע את האגדות של רבי אבאו. כן, מושך את הלב. חלש דעתי. אמר לי, אחרי השיעור נפגשו, והם הולכים ביחד, מלווים אחד את השני, והוא רשח על זלתו. אמר לי, אמשול לך משל. למה הדבר דומה? לשני בני אדם, אחד מוכר אבנים טובות, חנות של יהלומן, ואחד מוכר מיני סדקית, הכל בשקל. כן, על מי קופצין? לא על זה שמוכר מיני סדקית. כל יום אבא מלווה רבי חייא בר אבא לרבי אבאו עד אושפיזה. כל יום מלווה רבי חייא, היה מלווה את רבי אבאו עד המקום שהוא נמצא בו. משום מקרא דבי קיסר, כן, רבי אבאו היה מקושר לקיסר. ההוא יומא
הלוויה רבי רבאו לרבי חייא בר אבא עד אושפיזה, היה ליווה אותו רבי אבאו את רבי חייא, ואפילו אחי לא התעוטב דעתי מיניה, ואפילו אחי לא התיישבה דעתו של רבי חייא בר אבא. יש אליו שלא... הוא כן, הוא... היה לו קשה. היה לו קשה. אנחנו אומרים תהיה חזק, אבל היה לו קשה. כן, והוא מנסה ככה לפעס אותו, הוא מנסה איזה... טוב, הוא ממשיכה הגמרא, בזמן ששליח ציבור אומר מודים העם, מה הם אומרים? השליח ציבור אומר מודים אנחנו לך, נכון, אחרי רצה, אמר רב מודים אנחנו לך, השם אלוקינו, על שאנחנו מודים לך. ושמואל אמר אלוהי כל בשר, על שאנחנו מודים לך. רבי סימאי אומר יוצרנו יוצר בראשית, על שאנחנו מודים לך. כאילו איך מסיים? נרדה אמרי משמי דרבי סימאי, ברכות והודות לשמך הגדול, על שהחייתנו וקיימתנו, על שאנחנו מודים לך. רב אחא בר יעקב מסיים באחי, כן תחיינו, תחוננו, תקבצנו, ותאסוף גלותנו לחצרות קודשך, לשמוע חוקיך ולעשות רצונך בלבב שלם, על שאנחנו מודים לך. אמר רב פפא, אי לכך, נבראנו לכולו. כן? אז פה יש לנו סוף סוף הלכה, נכון? יצאנו ביד עם הלכה. כן? מה הקשר כל הסיפורים האלה? רבי אבאו, שמביע... תעשה לי, תפריד, כמו אמר שתפריד, הלכות לבד, הגדול לבד, יש לי הגדול בעין יעקב. מה אתם אומרים? למה הגמרא מצרב? זה לפי המסקנה של הגמרא, המסקנה אומרת, יש מקום גם לזה וגם לזה וגם לזה, מקום גם להגדות וגם לחידושי הלכות. אולי זה קשור למה שהוא אמר, זה מיני ומיני. מה? הוא אמר לו מיני לאשתו, מיני יצא מהשכבה. כל כך עצמנו ממנו, הכל ביחד. התכנס של השם בסוגיה. מה הפילוסופיה, מה השקפת עולם שלוקחת את רבי אבאו, שגורמת לו להרגיש את ההרגשות שלו, שהוא נקי בהרגשות, כן? שגורמת לו לא להעלב מהאמורה הזה, וגורמת לו להתייחס ככה לרבי אבא דמינה עכו, וכל יש לו איזה, מה השקפת העולם, מה שאמרתם עכשיו? מיני ומיני, כלס הילה. זאת אומרת, כל אחד מביא תארו לכם מדינה שאין שם חנות של יעלומן. יכול להיות איזה דבר? מה, מדינה שאין שם יעלומן? אי אפשר, למה? אחד רוצה לקנות לאשתו זה, איפה ילך עכשיו? מה יעשה? אין לו ללכת, זה לא הגיוני, חייב מישהו שיביא, יעשה יבוא, תביא יעלומים לפה, תפתח לנו יעלומים, נעשה לך סובסידיה, אני יודע מה, העיקר שיהיה. יכול להיות מדינה שאין שם מוכר סדקית? לא יכול להיות, זה לא הגיוני, תביא, נעזור לך, העיקר שיהיה בו משהו. זאת אומרת, יישוב בלי סופר, זה יכול להיות, אי אפשר. אנחנו חייבים את שניהם, ולא רק זה, אומרים חיים, תראה, אתה רוצה להודות לקדוש ברוך הוא, מה תעשה? אתה תשלב את כולם. אחד מביא לך דבר של השני לא מביא לך, כי כל אחד יש לו את הפן שלו, את העניין שלו, את האופן שלו, שהוא מסתכל על המציאות, שהוא חי איתה, שהוא, כן? והוא מביא לך את הדבר, אז זה מדבר יותר בהלכות, וזה מדבר יותר, ומה שהוא מרחיב, אז הוא מקצר. אני אתן לכם רק בדקות האחרונות שנשארו לנו, עוד דוגמה מהגמרא לעניין הזה. אומרת הגמרא במסכת ברכות, בדף ו'. בן אדם, כי אני רוצה להראות עכשיו, אני רוצה להראות עכשיו איך ההלכה והאגדה הולכות ביחד. כן? איך זה, מה שזה מקצר, זה מעריך, מה שזה מעריך, זה מקצר. וזה דבר, אני אומר עכשיו הכל על דעתי, כן? אני לא אומר עכשיו הלכה למעשה או משהו כזה, כן? אבל סתם בזה השקפה. אומרת הגמרא ככה, בן אדם רואה חבר שלו ברחוב, לך תקדים לו שלום. אם אתה רואה מישהו שאתה מכיר אותו ברחוב, לך תעבור את הכביש, כן? בקש שלום ורודפהו, לך, תעבור את הכביש, לך תגיד לו שלום. ומקדים שלום לכל אדם. יפה, ומקדים שלום לכל אדם. אם החבר נתן לך שלום, אם חבר שלך נתן לך שלום, אתה יודע לך שאתה חייב להחזיר לו שלום. למה? אם בן אדם לא מחזיר שלום לחברו, אומרת הגמרא, איך הוא נקרא? גזלן. כן? מביאה הגמרא פסוק, לקבוע את קובעיהם נפש. כן, אתם קובעים אותי, לקבוע את קובעיהם נפש. זה הגזל של הנפש. כן? זאת אומרת, הוא נתן לך שלום, הוא לא נתן לך שקל, הוא נתן לך שלום. כן? צריך להחזיר לו. בן אדם עלה חזן, תגיד לו של כוח, תגיד לו,
עד שלא עונה, חזרנו שזה כמו בו ברשות הרבים. כן, בו ברשות הרבים, בן אדם לא עונה. כן, הוא מזיק. יש הרבה דוגמאות לזה. טוב, ממשיכה הגמרא ומדברת, מה הקדוש ברוך הוא, מה הקדוש ברוך הוא מתפלל? מה זה קשור? רגע, מה הקדוש ברוך הוא מתפלל? זה מה שהגמרא שואלת עכשיו, מה זה קשור? אז הנה אומר לנו, מה שהיית בטליה שנביא... יופי, יהי רצון לפניי שיכבשו רחמי את כעסי ויגעו לו רחמי למנותיי ותיכנס לפניי מידת הרחמים וכו'. טוב, ואז מביאה הגמרא את הסיפור של השיר של אברהם פריד, כן? תניא אמר רבי ישמעאל בן אלישע, פעם אחת נכנסתי לקטורת לפני ולפנים וראיתי כקטריק השם צבאות שהוא יושב בכיסא רם ונישא, אמר לי ישמעאל בני ברכני, אמרתי לו רצון לפניך שיכבשו רחמי את כעסיך ויגעו לו רחמך למנותיך. יפה. מה זה קשור? מה זה קשור? לפני רגע דיברנו על הלכות בן אדם לחברו שלום. הגמרא שם איך מסיים את הסיפור? שלא אמרתי? ונענה לי בראשו. מה זה? מה הקשר נענה לי בראשו? תגיד לי חזק, תן לי יד. תגיד תודה רבה. לא, נענה לי בראשו. מה זה נענה לי בראשו? מה זה קשור? עכשיו דיברת על שלום, מה זה קשור? אני חושב להגיד כזה דבר. אמרת שלום לבן אדם, בן אדם לא יכול לענות לך, הוא בתוך האוטו, הוא בחנות, הוא בטלפון, הוא באמצע הזה, באמצע קריאת שמע, לא יודע מה הוא יכול לעשות? נענה לך. נענה בראשו, זאת אומרת, רבי ישמעאל בן אלישע עכשיו בירך את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מה צריך לעשות? חבק אותו, אני יודע מה? כן? הוא לא יחבק, נענה לי בראשו. הוא יחזיר לי. הקדוש ברוך הוא יחזיר לי. נתתי לו ברכה, הוא יחזיר לי. וזה הקשר שיש בין הלכה להגדה. אתם מבינים את הפואנטה? כשאנחנו לומדים גמרא, אנחנו תמיד צריכים לחפש את למה החכמים החליטו להביא את הסיפור הזה, את המדרש הזה, את העניין הזה, דווקא פה. דווקא באירוע הזה. איך זה מפרקס את אחד שני. ואז, כשאנחנו נלמד גמרא, אז הכל, זה יהיה, אתה אוכל לחם, אתה מקבל אותו עם, נכון, חומוס, עם משהו טעים, כן? זה לא יהיה ככה, אתה לא לומד שולחן ארוך, אתה לומד, זה לא יהיה יבש, אתה לומד משהו אחוד, אתה לומד משהו ככה, כי לפעמים את העומק, אתה לא יודע להוציא מתוך דברי הגמרא, אבל הם מביאים לך את הסיפור שמדבר, וואי, אתה מבין את האירוע, שנזכה בעזרת השם ללמוד את התורה ככה בצורה מלאה, בצורה אחודה, שנזכה להגדיל תורה ולהדירה, חזקו ויתקו.